גופי שבור למרגלות הנהר החור אל הרוח אל המים אל האש כמו תפוח שרחק מן העץ אל הדרך עד אליך עד לאופק כבד מותך שימצא בי כדופן אל תפנה אל תבכה אל תכבה טקס הדלקת המשואות. שש המשואות יועלו לזכרם של ששת המיליונים, אחינו ואחיותינו, שנרצחו בידי הגרמנים הנאצים ועוזריהם. ולכבודם של השורדים, ניצולי השואה, העושים להנצחת הנספים, לשימור זיכרון השואה, הנחלתו לדורות הבאים. מדליקי המשואות ילוו בידי בני משפחותיהם. משואה הראשונה יעלה אליעזר איילון, יליד רדום, פולין. גטו בעיר רדום הוקם ב-1941. הייתי בגיל 13. ואיכשהו הצלחתי להשיג מקום עבודה על ידי זה שרימיתי את הגרמנים ביחס לגיל שלי. ביום ראשון, ב-16 באוגוסט 1942, אני נמצא בגטו. ובאותו יום פשטה שמועה שהגרמנים עומדים לחסל את הגטו. והודיעו בין היתר שכל אותם העובדים שמועסקים מחוץ למחנה יכולים לצאת מהגטו לפני החשיכה. ואני לא רציתי להיפרד במשפחה שלי. ביקשתי מהאימא שלי להישאר בבית, מה שיהיה איתם יהיה גם איתי. אבל אימא שלי אמרה לי, לייזרקק, אם יש מישהו במשפחה עם סיכויים לשרוד, זה אתה. לך יהיו חיים מתוקים באזויז בישרט, שפירוש כך נועד להיות. והיא מושיטה לי ספל שהחזיקה כל הזמן בידה. ספל לבן עם חתיכה בד למעלה. בספל היה דבש. מאיפה אם היא לקחה את הדבש? אני לא יודע עד היום הזה. אני לא אכלתי דבש במשך הרבה זמן. לקחתי את הספל, חיבקתי את האמא שלי ובדמעות נפחדתי ממנה. וזו הייתה הפעם מוכנה שראיתי את אמי. אמי רבקה לאה, ואבי ישראל, עם אחי מאיר ואבוש וחלקה, הושמדו כולם במחנה השמדה בטרבלינקה. בעיר רדום חיו כ-33,000 יהודים. כ-90% הושמדו במחנה טרבלינקה. מזה 20 שנה הפכתי לאיש עדות כאן ביד ושם. אני מספר את סיפורי האישי לחיילי צהל, לתלמידי בתי ספר. אני ביקרתי בפולין 37 פעמים בתור איש עדות. הגעתי עם המשלחת של עדים במדים למחנה טרבלינקה. מה שריגש אותי במיוחד זה לעמוד באותו יום לפני חיילי צהל עם סמלים ודגלים בתאריך שבו נשפטה משפחתי דלת באלול, ואני אומר קדיש, ובמעמד הזה הרגשתי שניצחתי. יש לי שני ילדים, בן ובת, חמישה נכדים, שני נינים, והשלישית בדרך. תעלה המשואה. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. משואה שנייה. יעלה לאו לוסטר, יליד וינה, אוסטריה. מאז שאני יצאתי לפנסיה, אני התנדבתי לעמותה של יוצאי אוסטריה.
אני עוזר לאנשים שחיים פה בארץ לקבל את הזכויות שלהם, מה שמגיע להם מאוסטריה. אני הייתי בן 11 כשהיטלר בא לוינה. הם קיבלו את היטלר עם זרועות פתוחות. למוחרת, פתאום אנשים שהיו חברים הפכו לסונים. פתאום. ואנחנו שמענו שאומרים שמה אנחנו מתפטרים מהיהודים. גירשו אותי מבית ספר הדתי, ושם הלכתי צריך ללכת לבית ספר רגיל. היה בווינה איזה מנהיג של נוער הציוני, קראו לו אהרון מנשר, והוא ארגן בית ספר להכנה בשביל עלייה לארץ ישראל. אהרון מנשר התחיל לארגן גם כן קבוצות של צעירים, ליווה אותם מווינה עד לפלסטינה. וההורים שלו כבר היו בפלסטינה. אמרו לו, מה אתה חוזר בחזרה, שם יש גיהנום בווינה. והוא אומר, כל זמן שיש שם חניכים שלי בווינה, אני לא עוזב אותם. אהרון מנשר הגיע עם אותו הטרנספורט. אנחנו הערכנו אותו מאוד. מה שהוא עשה בשבילנו, נתן לנו תמיד תקווה ש... להרים את המורל שלנו. בכל התקופה הזאת שהיינו שם, היו טרנספורטים לטרבלינקה ולסוביבור ולאושוויץ. וסטאף 43 הביאו איזו קבוצה של ילדים מביאליסטוק, שילדים לא דיברו שפה אחרת, רק יידיש. ואהרון תכף אחד הראשונים שהתנדף לטפל בילדים האלה. אחרי איזה חודשיים, שלושה, פתאום הם נעלמו. כשאנחנו הגענו ב-44 לבירקנאו, אבא לא עבר את הסלקציה. אחר כך היה לנו איזה מגע עם האנשים שהם סיפרו לנו מה שמתרחש. שאלנו אותם, מה עם הקבוצה שהולכת לשם? אז הראו לשם, אתה רואה את האש הזה, זה הקרמטורים, שם זה... הם נמצאים שם כבר, גמרו איתם כבר. סיפרו לנו שאהרון מנשר הגיע עם הטרנספורט עם הילדים, את כל הטרנספורט הזה יחד, עם המדריכים, עם החיות, עם הילדים, הם חיסלו אותם. והשאלה הראשונה של אמי, מה ששאלה אותי, איפה אבא? אז אמרתי לה, אבא אינו בחיים יותר. אז היא אמרה לי, למה? האלוהים לקח לי את הבעל, אבל בכל זאת נתן לי את הבן בחזרה. תעלה המשואה. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. משואה שלישית. תעלה שרה ישראלי לבית שמיין, ילידת בודפשט, הונגריה. אני זוכרת חיים שלווים וטובים עם אומנת שהייתה איתנו, שמה היה גיזי בנקוביץ', שבעצם הצילה אותנו. אחרי שגירשו אותנו מהבית, אני זוכרת אותה בכל שלב של המלחמה, למרות שאיימו עליה, השוטרים איימו עליה, אם עוד פעם תסתובבי פה, אנחנו נראה בך. והיא באה עוד פעם ועוד פעם, והיא הביאה לנו אוכל ותרופות. היא סיכנה את החיים שלה לכל אורך הדרך. אחרי שלקחו את אימא, גיזי באה יום אחד ואמרה שאוטוטו הולכים לסגור, לייסד את הגטו המרכזי של בודפשט. ולא לא ברור כנראה מה יהיה העתיד. ולקחה אותנו לבית ילדים. אחי איוון, הבן דוד שלי פולי, ואני, שאני הייתי בת כבר 7.5. זה היה ברחוב אורשו, שזה אחד מעשרות בתי הילדים שהוקמו על ידי המחתרת של התנועות הציוניות בהונגריה, תחת חסות הצלב האדום. אני לא יודעת איך הגיע, כי הגשרים פוצצו ולא הייתה תחבורה בכלל. אבל היא ביקרה את אבא בגטו, היא ביקרה אותנו בבית הילדים, והיא המשיכה בזה עד השחרור. אחרי השחרור, לנו כבר לא היה לאן ללכת, ואז היא פשוט לקחה אותנו אליה הביתה. טיפלה בנו, אין לתאר במילים, באמת איך שעשתה למעננו הכל.
בשנים האחרונות אני עסקתי בתרגום העדויות מהונגרית לעברית. הייתי אחראית על קבוצה של מספר חברים. זה חלק קטן מהפרויקט הגדול של תרגומי עדויות שהתחיל לפני כ-15 שנה ביוזמתו.